אנחנו מתחברים אל רשת החשמל העירונית, אל השנאי המרכזי, כדי לשאוב ממנו אנרגיה, כדי להפעיל את ההולוגרמה של מר שמעון פרס. אנחנו ניתן פה ניסיון אחד. חדשנות. או, הנה זה עולה. טכנולוגיה. הנה, וואו. מידענות. מה זה, זה בצבע? אוריינות. מתי עברנו לצבע? קדרות, אתי קרייף. וואו, איזה עדכונים, יצא עדכון חדש אני שומע. שלום לך, אדוני מר פרס. רגע, רגע, בוא נתחיל דווקא. עם התוכנית המסעדה הבאה של ישראל. טוב, נתחיל בזה, בסדר. כמה חשיבות עצמית, יאו לואים. יאו לואים. מה הרצינות הגדולה. כן. מסתובבים שם השפים עם חליפות, כאילו הם בנשף אצל שגריר. כן. ומדברים על כמה אחריות יש להם בבחירה של המנצח. הלו, דיפ שיטס. וואה. כולם באתם לטעום קצת ניוקי. זו לא ועדה לבחירת זוכי פרס נובל. כן, סורו לנוח על האף. טוב, אחרי שסגלנו את העניין הזה, מר פרס, מסתובבים שם בין החדרים ואומרים, וואו, איזו מסעדה יפה, וואו, מה מסעדה בזה? כן. זה אולפן. אבל הוא כמה מתחממת. לפני רגע ראיתם את דימה מקים שם את התאורה. אתם בנווה אילן, אולפן מספר 2, סתמו את הג'ורה. כן, זה לא מסעדה, זה אולפן, אבל זה הקסם של הטלוויזיה. וכמה, כמה ניתן להידבר ולהחמיא לדלת של המסעדות. זו דלת. כן, כולה דלת. דלת. אפילו לא אוכלים אותה. מלהגים לי 5 דקות על הפאקינג דלת, וכמה היא עושה חשק. מה אכפת לי מהפאקינג דלת? כן. מה, אני מתקין מזוזות? דידי הררי מידבר פחות על דלתות בפרסומות של פנדור. כן, אבל איך... חבורה של הבלות. בסדר, אז בנושא הזה אני מבין, עכשיו פוליטיקה. ומדוע כל מסעדה? ידידי וידידי, תודה על המחמאות, מציגה לשף עם תפריט שלם עם 27 מנות. כן. אם גם ככה הטבח מחליט בעצמו על מנה אחת שהוא מגיש, זה כנראה פורמט, אבל... בחיים לא נכנסתי ללנדבר ואמרו לי, היום אתה מזמין טוסט יווני. ומה אם הוא סתם כתב מנות? כן. בעיה לכתוב ביף בורגיניון בעיפון תיפה ולתת לך פלאפל בסוף. והמתמודדים אלוהי, מגיע הוא ואומר, הרעיון שלי הוא להקים בארץ מסעדה איטלקית, להראות לישראלים מה זה אוכל איטלקי. מכירים אחי? יש 5,000 מסעדות איטלקיות רק בתל אביב. כן, ברור. מגיל 5 יש פקל במקפיא, פיצה מקפיצה. כן. זה לא שהבאת המטבח בוסני עכשיו. נכון, זה... ואודישן הסילה בהפתעה. בשם ישו ומריה. כן. תגלו אותנו מזה. אתה רותח על זה, אה? סוף הפרק, אביבה אבידן מגיעה, מחלקת להם לחמג'ונים. כן. אני אמור לחשוב לרגע שאביבה אבידן הזמרת... הטובה. תהיה השפית הכי טובה בתוכנית. ואם כבר מדברים ידידי וידידי... כן, בבקשה. נמאס. שיש 34 דרכים להגיד לחמג'ון. הנה, אמרתי את זה. לחמג'ון, לחם בעג'ון, לחמה בעג'ין, פאק מי פייס, בעג'ין. בסדר, אבל זה טעים. תסגרו על דרך אחת ותריצו אותה. זה כולה פיטה בשר טחון. נכון. לג'וינט יש פחות שמות, אבל אפשר להשתגע. בהחלט אפשר להשתגע, מר פרס, אבל... להתחרפי, להתפלפ, לאבד את זה, ללכת בננות. כן. להגיע למסקנה כלשהי על סמך אנטיגן ביתי. לא. להעלות עוד תמונה מהשלג, נחנקנו, חלאס! די, די עם השלג! להספר שאתה אוהב דווקא את הגרסה הבריטית של משהו. וואו. להשוויץ שהלך לך טוב בוורדל, no one cares! הלך לי טוב מאוד בשישי. לקנות פסטרמה שהיא לא דק דק. נכון, להנצח בוויכוח עם נהג מונית שישים ווייז. להכיר ולהשתמש בכל תוכניות הכביסה של המכונה שלך. כן, ברור, ברור, זה באמת לאבד את הראש. להתערק, להידפק, להידלק. להצליח להשתכר מקוקטייל. לכתוב בלוקיישן של תמונה באינסטגרם מקום היתולי. להינקות בהצלחה טוסטר ליחיצה. לרשום את החלומות שלך במחברת קטנה, לך לעזאזל. זה לאבד את הראש, באמת. למצוא פרק של יצאת הצדיק שבו חיים אתגר לא אומר דבר כזה עוד לא ראיתי. להתלהב ממלח ורוד. כן. להקפיד לצפות כל ערב בלייט נייט של דורין אטיאס. זה לאבד את הראש באמת. חדשנות. מה? מה? לא, היו לי פה בלב, שאלות... ג'סיקה בל, ג'ייניפר מל, וג'וזר גורדולייט, אתי קרייב! היי, אוי! טייסר זרחוביץ', שון ורון. איי, איי, איי.